הרמתי את הטלפון ואמרתי, בריס, יש לי רעיון. זה בריס, זה אני אמיתי. השנה 2006, בריס בניו יורק, אני בניו דלי. זה לא מכבר סיימתי ארבע שנות לימוד, תואר ראשון בעיצוב אופנה בשנקר, אבל איכשהו מצאתי את עצמי, מנהל צעיר בחברת מחשבים שמפתחת תוכנות לתחום הטקסטיל. המצאתי טכנולוגיה. נשבע לכם, היו דומות לזה, אבל כזה לא היה. הטכנולוגיה מאפשרת לכם להכניס את מידות הגוף שלכם ולקבל תוך שנייה גזרה שמותאמת לכם אישית. אתם מבינים, עולם הטקסטיל היה בדרך להשתנות. עכשיו אני מסתכל פה על הקהל ואני רואה כמה עשרות גיקים לפניי ואני בטוח שהיה לכם משהו דומה. בטח ישבתם איזה ערב עם החברה הדמיונית שלכם והיה לכם גם איזה רעיון אדיר שידעתם שהולך לשנות את העולם. ואם לא לשנות את העולם אז לפחות להיות Game Changer, כמו שהצעירים אומרים. ואם לא Game Changer, אז לפחות שיכניס כמה ג'ובות לכיס. השנה 2012, עולם הטקסטיל עדיין מפגר מאחור, אבל בריס עדיין שותף, ומהמרפסת בבית עברנו למשרדים בתל אביב, ויש אפילו גם כמה מפתחים ומנהלת פרויקטים, וכבר לא קוראים לנו סתם בריס ואמיתי, אלא חברת גזרה, והמהדרין מוסיפים בעם. ויש עוד דבר אחד שלא השתנה במשך שש שנים ושאנחנו מתעסקים בדרופל אך ורק בדרופל ולכן באופן חגיגי זה אני רוצה להתחיל את ההרצאה שכותרתה דרופל ועוד דברים שהייתי שמח לספר לעצמי לפני שש שנים ובכן, מה זה דרופל? דרופל זה cms, content management system, מערכת לניהול תוכן. דוגמה קלאסית זה ynet, ב ynet יש תכנים שונים, כתבות, מאמרים, ויש לנו בעלי תפקידים שונים עם הרשאות שונות, אחד יכול לכתוב כתבה, שני לערוך אותה, השלישי למחוק וכולי. יש מערכות cms רבות בעולם, חלקן פרופרייטרי, זאת אומרת שאחות לחברות פרטיות, וחלקן אופן סורס שמנוהלות על ידי הקהילה. לא משנה באיזה שפה ה-CMS כתוב, אם זה .NET או Java או PHP, אחרי כל החישובים וכל הדברים, בסופו של דבר, מה שה-CMS אחראי לעשות זה לשלוח HTML עם קצת CSS ו-JavaScript חזרה ליוזר. עכשיו, מאוד חשוב לי להדגיש שפה בהרצאה הזאת אני לא הולך לנגח CMSים אחרים, אני לא הולך להיכנס לשאלה למי יש קטן ולמי יש יותר גדול, זה ממש לא לרמה שלנו. מה שאני רוצה לעשות זה להדגים דרך איזשהו סיפור של הסטארטאפיסט הממוצע איך אנשים מגיעים לדרופל. בעניין הזה התייעצתי עם הבת שלי. אמרתי לה, ז'וז'י, תני לי דוגמה ליזם צעיר. הבת שלי היא בת שנתיים, היא מאוד פיקחית למרות שהיא עדיין עושה פיפי בחיתול, ובעניין הזה נראה לי שהיא הבינה אותי. היא הלכה לחדר שלה וחזרה עם היזם הצעיר. גבירותיי ורבותיי, אני רוצה להציג לכם את היזם הצעיר שלנו, קוראים לו קאמפקנק. כלבלב צעיר שבדיוק סיים את הצבא ויש לו רעיון אדיר, משהו שהולך לשנות את העולם. אני לא יכול לספר לכם בדיוק מה זה כי אני חתו, חתום על NDA, על NDA מול קמפנק. בגדול מה שאני יכול לספר לכם זה אפליקציית מובייל שמתחברת לפייסבוק, שולחת הודעות לטוויטר, שם את עצמה לגוגל מפס ובסופו של דבר מוכר את עצמה באמזון. נשמע מבטיח, נכון? אני רוצה לדלג על השלב הראשון שבו קמפנק ניסה לבנות בעצמו את האתר. ברור שזה היה מועד לכישלון. אבל לקמפנק שלנו יש מזל. לא רק שיש לו רעיון אדיר, גם יש לו מזל נוסף, שאיך אומרים? מאחורי, מאחורי כל קמפנק צעיר עומד קמפנק זקן, ובמקרה הזה זה הדוד שלו. הדוד שלו מספיק מבוגר כדי שמצד אחד יהיה לו קצת כסף בצד, אבל גם מספיק מבוגר כדי שמצד שני הוא יהיה קצת סנילי ולא ישים לב לחורים בתוכנית העסקית של קמפנק. קמפנק הזמין את הדוד שלו לפגישה, ישב מולו והטיח בו מילות buzzwords, טוויטר הוא אמר, ופייסבוק הוא אמר, ויוטיוב הוא אמר, ואפילו API הוא אמר. והדוד שהיה לא מבין כלום באינטרנט, אמר, יש פה ריח של משהו מניב. הדוד של קמפנק רץ לבנק, חזר, הוריד בוכטה של כסף על השולחן, והסתכל טוב טוב לקמפנק בעיניים, ואמר לו, אבל קמפנק, דיר באלאק, דיר באלאק אתה מספר לדודה. הדבר הבא שקמפנק היה צריך לעשות זה היה למצוא חברת בניית אתרים שתבנה לו את האתר. בשלב הזה קמפנק עדיין לא שמע על ה סורס, כלומר הוא חיפש חברה שיש לה CMS פרופייטרי. ואיפה מומצים המלצות לאתרים כאלו עם CMS עם קוד סגור? כמובן, באתר של החברה, תחת הטאב של המלצות, קוראים את ההמלצות על החברה. וקמפנק נכנס לאחד האתרים האלו, ואיזה המלצות החברה המליצה על עצמה, היה משהו יוצא דופן. אכן קמפנק קבע לעצמו פגישה עם סמנכ"ל השירות, שנראה מאוד אמין, בחברה הזאתי שהבטיח לקמפנק שהחברה שלו, מה זה, הם מומחים בדוטנט, והם מומחים בג'אווה, והם מומחים בפי.אצ'פי, בכלל, שפות שאפילו עוד לא נכתבו, הם כבר עשו פרויקטים בזה. אבל עזוב אותך שטויות, הם אמרו. יש לנו CMS פרופייטרים משלנו, נעשה לך את כל הדבר הזה בגרושים. עשה קלקולציה על המחשבון, הוראה לו את המחיר. תראו, גרושים זה לא היה, אבל תכלס, גם לא היה כזה יקר. קמפנק לא חשב פעמיים, כתב את הצ'ק ונתן לחברה. עבר חודש, עבר חודשיים, עברו שלושה חודשים, אחרי ארבעה חודשים יצא אתר פשוט לא רע, בסדר, לא מדהים, אבל בואו לא נשכח, קמפנק לא שירהם הון, עברו רק ארבעה חודשים, אז נכון, אז אין דוקומנטציה נפלאה לאתר והקוד עצמו הוא לא מדהים, אבל מהצד הזה של המסך, קמפנק היה מרוצה. קמפנק שלח את כתובת האתר אל הדוד, אל המשפחה, אל החברים, ואלו שמחו לתת לו ביקורת, וקמפנק שלנו, כלבנב נמרץ, רשם את כל ההערות, חזר לסמנכ"ל השיווק בחברה ואמר לו, תשמע, אני נורא מרוצה, רק אם אפשר כמה שינויים קטנים. את הלוגו להזיז פיקסל אחד ימינה, ואת הפייג' טייטל לשנות, ואם אפשר את התמונות של הבלוג, קצת להגדיל. סמנכ"ל השיווק התרווח לאחור ואמר לו, תשמע. בואו נעשה קצת קלקולציה. להזיז את הלוגו בפיקסל זה 50 דולר, ולשנות את הפייג' טייטל זה 1,000 דולר, ואתה רוצה להגדיל את התמונות, נכון? שהן גדולות, זה 1,500 דולר, ובואו לא נשכח שיש לנו גם 12% MSRP, שזה רטרואקטיבי ונומינלי ואקספוטנציאלי. קפנק שלנו, אבהל רץ לדוד שלו, שהוא אולי אמנם סנילי, אבל אידיוט הוא לא, והוא הבין שהחברה הזאת אמנם בונה את הפרויקטים בזול, אבל אחרי זה אתה קבול לחברה כמו, כמו קמקנק למלונה. הדוד עשה קצת חישובים משלו והבין שכדאי להתחיל את הכל מההתחלה. הרים טלפון לחברים שלו והזמין אותם, והפעם הדוד הוא זה שהסביר להם, וזרק לעברם את מילות הבאזוורד. יוטיוב הוא אמר, וטוויטר הוא אמר, ופייסבוק הוא אמר, ואחד החברים שאל, יש API? והדוד אומר, API אחד? עשר API יש, בטח. וכולם שמו בוכתה על השולחן. ועכשיו אמרו לקמפנק, תשמע, אנחנו מאמינים בך, תמצא לנו חברה, אבל הפעם שתהיה אופן סורס, נו, האלו, הקומוניסטים של האינטרנט, אלו שעושים את הכל בחינם. קמפנק שלנו עכשיו צריכים, צריך למצוא חברה שמתאימה. למצוא המלצות לחברה של אופן סורס זה יותר קל, כי לא צריכים רק באתר, יש פורומים ויש את הקוד שלהם ויש את הריוויו עליהם וכולי. מצא חברה. תראו, אני לא אנצל את הבמה הזאת כדי להגיד לכם איזה חברה דרופל קמפנק מצא. אני רק אראה לכם את הלוגו של החברה הזאת, ואת השם המלא שלה, ואת הטלפון והכתובת והאימיילים ברורים. עבר חודש, עברו חודשיים, עברו שלושה חודשים, עברו ארבעה חודשים, ועכשיו יש ארבע אופציות. האופציה הראשונה, זאת שקמפנק חולם עליה ואני מאחל אותה לכולנו, זה שבכותרת העיתון, העיתון אנחנו רואים קמפנק עושה מיליון. האופציה השנייה, גם עליה קמפנק היה שמח, גם אותה קמפנק היה שמח לקבל, גם היא בכותרת העיתונים. קמפנק לא עושה מיליונים, אבל מסתדר. האופציה השלישית לא מופיעה בעיתונים למרות שהיא השכיחה ביותר. בשעה טובה קמפנק מצא את בחירת ליבו, נולד לו תינוק, הוא זנח את המיזם, וכיום הוא מנהל תפעול בחברת טבע. את האופציה הרביעית, זו האופציה שאני הכי מתחבר אליה, אני סבור שבטח יש גם אנשים בקהל שהתחברו אליה, זה שקמפנק עשה קצת חושבים. והוא הבין שהוא למד דבר או שניים. ורבותיי, אני רוצה להציג לכם שחקן חדש בזירה, קאמפנק שירותי בניית אתרים בעם. ומילה אחת לפני סיום, בכל מה שקשור לסטארט-אפים, כי בעניין הזה יש רק אמת אחת אבסולוטית. אם הרעיון שלך הוא מאפן, אין שום טכנולוגיה בעולם שתעזור לך. סוף דבר. <coughs> ובכן חלקכם אשכרה באתם לשמוע על דרופל, אז בואו נדבר על זה קצת וגם נעשה איזו הדגמה קטנה, אבל לפני שנדבר על, על לפני שנראה את דרופל עצמה, בואו באמת נדבר על הסיבות של למה אנשים בוחרים אה, את דרופל. נדבר קצת על העניין הזה של אופן סורס ולמה דרופל אה, בפרט. אז באמת יש את העניין הזה שאנשים חושבים שאופן סור זה בחינם, אז לא, אופן סור זה לא בחינם וסביר להניח שהפרויקט יעלה לך את אותו, כמעט אותו סכום קסם כמו שהיית מוציא על אתר פרופייטרי. המקום היחידי שאני חושב שהוא כן יכול לחסוך קצת בעלויות זה אולי העניין הזה של IT, כלומר כל הלאמפ, או בהקשר של דרופל, יש לנו חברות, חברה שנקראת למשל פנתיאון, שזה באמת קבוצה... חברת <דיר> דרופל, סליחה, שהחליטה שהיא בעצם נותנת שירותי IT. הייתי קצת מזכיר את ההירוקו של, של ריילס. מה? אוקיי. <Completely, totally." classic> okay. בהקשר אבל של רן. דבר שני, יש את הקומיוניטי שאני ממש לא הולך להתעכב עליו, כי נראה לי שתכנו אותו מכל כיוון, אבל זה דווקא הולך להביא אותי לסעיף השלישי, וזה העניין של הנותני שירות עם דגש על נותני שירות בארץ. אם אנחנו משווים פה באמת, זאת אומרת, אני עכשיו יוצא מנקודת הנחה שהשתכנעתם על האופן סורס, מבי שבכלל הייתי צריך למכור לכם, כי אם אתה כלקוח בוחר ללכת עם חברה שמספקת לך שירות בקוד סגור, זו כבר בעיה שלך, ואין לי שום, שום יכולת לשנ, לשנות את דעת די, כבר שילמת להם, הם לא ייתנו לך לזוז משם. אז בעניין הזה של ה-open sourcing והנותני שירות בארץ, אחד היתרונות של דרופל, אם אני משווה את זה באמת לדג'אנגו או לרז, זה יש הרבה נותני שירות והרבה נותני שירות טובים. וזה מאוד חשוב. כי קרה לנו שקיבלנו מלקוחות שלא היו מרוצים בחברה מסוימת, אני אגלה לכם גם סוד, היו לקוחות שלא היו מרוצים מאיתנו, פשוט לוקחים את האתר דרופל כמו שהוא, עוברים איתו לחברה אחרת, ומבחינת הלקוח, אני אומר, בצד הזה, זה אחד מהיתרונות הגדולים מאוד. דבר שני של למה דרופל... אני רושם, אני רואה. דבר שני של, לא, זה כבר דבר רביעי, סליחה, של למה דרופל, וזה דווקא מהצד של בעלי חברות, וזה נקודה שאני לא חושב שראיתי אי, אי פעם שמישהו מתעכב על זה, זה העניין הזה של מנהלי פרויקטים. תראו, אני בהיעדר מילה אחרת לא, לא יכול לתאר מנהלי פרויקטים בלי לומר את המילה שמזמברים אותה מכל הכיוונים. מה הכוונה? דבר ראשון, יש את הלקוחות שהם תמיד נופלים על המנהלי פרויקטים ושהם צריכים אה, ככה... להרגיע אותם ולנסות לתווך ביניהם לבין החברה. אבל מה שקורה אחרי זה עם המנהלי פרויקטים, זה שהם באים בחזרה אל המתכנת ושואלים אותו כמה הדבר הזה ייקח, והוא מתחיל לסובב אותם על האצבע הקטנה. זה חודש, זה שנייה, זה פה, זה שם. <ש> שנייה. <ש> זה ארבע שעות, והוא כבר, זה כבר היה, וזה שש, שישה חודשים, וזה עניין של שעה. ולמנהלי פרויקטים אין שום יכולת להעריך את הדברים האלו. בדרופל, בגלל שה-entry level הוא יחסית נמוך, אני לא מדבר על העניין של development של דברים יותר מתקדמים, ששם מדברים על באמת היכולת ללמוד את דרופל עד הסוף, זה לוקח שנים, כי באמת היא מערכת שיכולה להיות מאוד מורכבת ומאוד מסובכת. אבל ה-entry level שמנהל פרויקטים, של מישהו שהוא לא בהכרח מתכנת, בגלל שיש לנו user interface שמאפשר לעשות כל כך הרבה מאוד פעולות, יש לנו איזשהו ז'רגון מסו מסוים. שהמנהל פרויקט יכול לתקשר עם המפתח, והוא אומר לו, הנה, את הפרמישן אנחנו מסיינים מפה, ותיצור לי קונטנט טייפ כזה, ותיצור לי view כזה, והמנהל פרויקט, אם אשכרה מבין את הדברים האלו, כי הוא גם רואה אותם ב-user interface, ובאמת יש לו את היכולת האמיתית לנהל את הפרויקטים בצורה נכונה מול הלקוח, וגם לתת את השאלות או התשובות הנכונות למפתחים. אנחנו מחייבים על הכל, רק בכלל... אין, רק פתחת את הפה, אתה מחויב אצלנו. <laughs> רגע, אתה פספסת, אתה קראת סוף דבר, כאילו זה Q&A, אבל לא ידידי, זה סוף דבר של הפרק, רגע, אני עוד בשוונק בקיצור. <laughs> נכון. <laughs> ובכן, לא, לא, הסוף דבר זה היה על ה... אני אסביר לך אחרי זה. דבר נוסף פה למפתחים ביניכם שבסך הכל מסתכלים על PHP בזלזול ועל דרופל בזלזול, אשריכם, אתם יכולים לעשות מה שאתם רוצים. אחד הדברים המעניינים שהולכים לקרות בדרופל 8, שייצא רק עוד איזה שנתיים, משהו כזה, זה שהקור שלו הולך להיות משוכתב בצורה משמעותית כדי להשתמש בפרמורק שנקרא סימפוני. או, oh, החבר'ה מאחור, אתם מפריעים לי ואני אפריע לכם אחרי זה. תודה. ובכן, דרופל קור הולך להיות משוכתב על ידי הפרמורק של סימפוני. מי שמכיר או לא מכיר, זה בעצם אחד מהתוצרים, כמו שאסטריילס דיברו על זה שריילס היווה איזושהי השראה לפרמורקים אחרים, כמו ב-PHP, סימפוני הוא אחד מהפרמורקים האלו, שקיבלו השראה מדה ג'אנגו ומריילס, ומ מה שבעצם יאפשר לנו לקבל פה עוד מתכנתים מעולם ה-PHP. תראו, אני יודע בתור מעסיק שלחפש אה, מתכנת PHP זה מאוד מאוד קשה למצוא מישהו טוב. אני בכלל לא רוצה לחשוב על כל חברות הריילס או הדג'אנגו למיניהן, מה קורה כשהן רוצות למצוא מפתח כזה בארץ, נראה לי החיים מאוד קשים. ובכן, אני רוצה לתות, לתת פה הדגמה קטנה רק אה, לאלו מכם שבכלל לא יודעים מה זה דרופל ואיך זה נראה. אני אתן סנאריו מאוד... אה, פשוט, ונראה אימפל, אימפלמנטציה זריזה שעשינו היא ממש, לא, היא ממש לא התוצר הסופי, היא רק לתת איזושהי הדגמה של היכולות שאנחנו יכולים לעשות בעזרת דרופל מבלי לגעת בקוד בכלל, לא כי אנחנו מפחדים לקודד או כי אנחנו לא יודעים, אלא כי לא תמיד צריך אה, לעשות את זה. הסנאי שאנחנו רואים פה זה סנאי מאוד קבוע, הלקוח אומר תשמע חביבי, אני רוצה בהום פייד שלי שיהיה לי את החופש לערוך את הטקסט, נאמר בשני עמודות בשביל, לצורך העניין, אני רוצה לכתוב טקסט אחד שיופיע בצד שמאל וטקסט שני בצד ימין, ואני רוצה פעם ביום שיהיה לי את החופש לערוך את הדברים. כמובן אנחנו יכולים לתת לו איזשהו עורך טקסט, איזשהו ויזי וויג, אבל זה לא ממש פתרון, מספיק שהוא ישים דיו אחד אם הוא ינסה לעבוד עם טבלאות, עמודות, דברים כאלו, אנחנו לא יכולים לאפשר לו. לכן אנחנו רוצים לתת לו איזשהו מכניזם יותר פשוט, שבו הוא יוכל להכניס את הטקסט שלו, את התמונות, ה-HTML, את הסרטוני יוטיוב, לערוך את זה בקלות, והדברים פשוט יתיישבו במקום. אני אראה איך פתרנו את הדבר הזה, זה איזושהי טכניקה פשוטה כזאת שאנחנו קוראים לה אצלנו... פייג' אלמנט, זאת אומרת אלמנטים שיושבים בתוך הפייג' הנה אני מסתכל פה בתור אדמיניסטרטור על, ה... על אותו דף, על אותו הום פייג' ההבדל היחידי שאתם יכולים לראות זה שבתור אדמיניסטרטור המערכת זיהתה שיש לי הרשאות עריכה אני מסוגל לערוך נאמר את הבלוק פה הקטן בצד ימין מיד נעבור על מה, מה עשיתי פה ואני אומר לבלוק הדבר הזה במקום שתהיה בצד שמאל תהיה בצד ימין, כן? אני בטוח שאתם עכשיו, זה הרעיש את עולמכם וכזה בחיים לא ראיתם ולא הייתם מסוגלים לקודד את זה אפילו ברובי כי זה שיא התחכום לא, זה לא הכוונה, הכוונה שמה שאני רוצה להראות זה איך לקחנו את דרופל עם האמצעים הפשוטים שהוא נתן לנו ובנינו את הדבר הזה תוך חמש דקות מבלי לקודד. אז דבר ראשון, יש לנו את המושג הזה שנקרא content type, יש לנו סוגי תכנים שונים במערכת, כמו שיכול להיות לנו בלוק פוסט ומתכונים ומאמרים ותמונות, אז במקרה הזה הוספתי פה איזשהו סוג תוכן שנקרא page element. מה יש לי בפייג' אלמנט? יש לי איזשהו טייטל, איזשהו כותרת, ש... במקרה הזה אני אשתמש בה יותר לעניינים אדמיניסטרטיביים. יש לי את ה... את הבודי, זאת אומרת, את גוף המאמר, ויש לי עוד שדה אחד, כמו שאתם יכולים לראות פה במסך האדמיניסטרציה, יש לי יכולות להוסיף איזה שדות שאני רוצה, מסוג טקסט, מסוג מספר, מסוג תמונה, מסוג, מסוג רשימה. במקרה הזה הוספתי שדה שנקרא location, שבסך הכל מציין, הנה ציינתי שהוא יהיה Required field, איזשהו שדה שבסך הכל יציין, אם זה left או right, אני יכול לשנות את זה. כאהבת נפשי בהתאם ל... בהתאם ל-regionים שהייתי רוצה שהדברים ישבו. אז הנה, הצגתי איזשהו סוג תוכן, ואני יכול לייצר עכשיו תכנים שונים. הנה, הדבר הזה יהיה yeah, page element בצד ימין. תסלחו לי על השגיאות כתיב. והנה כשאני אחזור להום פייג' סליחה הוא יושב בצד ימין הנה הלו הדבר הבא שאני רוצה להציג לכם וזה עוד פעם זה ממש הצצה קצרה רק כדי לראות את הדבר הזה מודול שנקרא Views, העולם הזה של דרופד בעצם בנוי ממודולים או מין פלאגינים כאלו. ה-views הזה הוא בעצם מודול די מפלצתי מבחינת היכולות שלו, שבעצם חושף לי דרך user interface את האפשרות ליצור שאילתות SQL. זאת אומרת, אם אני אסתכל פה על המסך, בעצם אני אומר למערכת, הנה פה האזור של הפילטר, תביאי לי את כל התכנים מסוג Page Element, שצריכים להיות בצד ימין או בצד שמאל, זאת אומרת, דברים מסובכים עוד פעם שאני לא, לא בהכרח חייב שיהיה לי מפתח שיעשה את זה למרות שסביר להניח מפתח יעשה את זה אבל גם מנהל פרויקטים שהוא לא מתכנת מסוגל להיכנס למערכת הזאת נגיד אם יש איזשהו באג ולזהות הנה אנחנו משום מה מביאים אה, גם אה, סוגי תכנים שהם unpublished במקום אה, להעביר רק את הדברים שהם published. דבר אחרון שאני רוצה להציג זה בעצם את כל הסיפור הזה של החלוקה פה ל-regionים, יש לנו בעצם יכולות מאוד מתקדמות, שגם הן נעשות באמצעות ה-UI, של להגדיר, הנה, המסך של ה-home שלי, אני רוצה שהוא יהיה מחולק לשתי עמודות, אבל הייתי יכול גם להגיד שהמסך home page בעצם יהיה מחולק לשתי עמודות, רק אם היוזר הוא אותנטיקטד, ואם היוזר הוא אנונימוס, בכלל תציג איזה שלוש עמודות עם תכנים שונים. אין לי את הזמן ולא את היכולת ובמידה מסוימת גם לא את הרצון לעבור על כל דרופל כולו כי זה יהיה קצת ארוך מדי אז זאת הייתה ההצצה שרק רציתי לתת בדרופל ועכשיו השאלות והתשובות